נכון, יש את הצעים הכי טובים, יש את המנהלת, אני מדברת מודית. יאללה, תודה. גם כבשורה הראשונה, יש פה את הצוות, את הגננות, את הסייעות, את המסירות הרבה שיש לעניין הזה. אני עכשיו אומר לכם, אנחנו נמצאים בערב ראש השנה, אני אומר לכם שאם אני הייתי תושב ראשון לציון, והייתי צריך לבחור בבחירות, הייתי בוחר, קודם כל הייתי בוחר בגברת עוזית יפה, בצוות שלה, אבל הייתי בוחר בדור צור. אני לא במפלדה שלו, לא במפלדה שלי. יש לי הכרת הטוב אליו על הרבה שנים של מסירות שהוא מתמסר לראשון לציון בכלל, אבל למערכת החינוך שלנו בכלל, באמת אנחנו נפגעים, גם במערכת הזאת אנחנו נפגעים בו, ואני מברך אותו ואת משפחתו בשנה טובה ומבורכת, מברך אתכם אחרי שנה בפעולותיה, על תוכנית שלנו, ולפיה, לכם ולמשפחות שלכם. תהיה שנה של ובאמת, אני חושבת שנגיע לה את רוב התודות, ואז אני חושבת.